בית ספר המסילה, מקום שהוא בית. בית ספר המסילה שם לו למטרה להנחיל לכל תלמיד ותלמידה חינוך יהודי טהור, ללמד ערכים ודרך ארץ, ולהעצים בכל אחד ואחת את ערכי מסורת ישראל. בבית הספר שמים דגש רב על הקניית ערכים, נתינה, כבוד הדדי, עזרה לחלשים וגילוי אפס סובלנות לאלימות מכל סוג שהוא, והכל על מנת לקיים חברה תקינה ובריאה. במסילה מצעידים את התלמידים למצוינות בכל תחומי הלמידה, תוך שימת דגש על מקצועות מתמטיקה, אנגלית ומדעים. מורים ומורות מהטובים ביותר, שיעורי העשרה וחוגים מגוונים, יישום תוכנית הליבה ב100%, והכל בפיקוח מלא של משרד החינוך והחינוך העצמאי. במסילה כל יום הוא חוויה. פעילות חברתית עשירה ומגוונת צובעת את הימים בגוונים של אושר וכיף. מסיבות, כינוסים וערבי הורים מעשירים את המשפחה בשעות יפות. לכל תלמיד סביבה חמה ומעצימה, מרחב אישי מאפשר ומפתח, ומלאי בלתי מוגבל של חום ואהבה. אנשי מקצוע מהשורה הראשונה משוחחים עם הילדים ופותחים להם צוהר לעולם הרגש. במסילה כל אחד הוא בן יחיד. פרויקטים מעשירים של יזמות צעירה מעניקים לכל תלמיד את הכלים לניהול מיזמים בצורה שקולה ומחושבת תוך נטילת אחריות. אז בואו גם אתם לצבוע את הימים שלכם כאן, יחד איתנו, ולהיות חלק מהבית הזה, כי כאן גרים בכיף. שיר של בית ושל אושר, השיר לבית הספר.